אושרת עין גדשת, אמריקה. דנה איבגי, הפילגש. סוזנה פפיאן, דן קופין. ריימונד אמסלם, שבע ברכות. ריימונד אמסלם, העתיד. והזוכה היא ריימונד אמסלם, שבע ברכות. תראו, אני האמת הרגשתי ערב שאני כבר זכיתי בכל כך הרבה מובנים עם שני תפקידים שהם מתנה, דוקטור נורית בלוך מהעתיד ומרי שלי שהביאה אותי עד הלום, וזו הגשמה של חלום שנרקם יחד ובזכות אהובה שלי, אחותי למסע הרוחני אלינור סלע, ושני מגשימי החלומות שלנו, רונן בנטל והמאסטרו אלת מנחמי. עשיתם את זה בצורה שאני אפילו לא יכולתי לעלות בדמיון שלי. אני רוצה להגיד תודה לבעלי, למשפחה הביולוגית שלי, ולזאת המורחבת של שבע ברכות, שחלקה נמצאת פה היום במלוא הדרה, אסופה של בני אדם מפוצצים בכישרון, במקצועיות ובאהבת האחר. אני בטוחה שאם אפילו אחד מכם היה חסר, אני לא הייתי מקבלת את הפרס הזה היום, ולכן הוא מבחינתי קודם כל גם שלכם. אני אוהבת אתכם בכל ליבי. ומשהו אחר חשוב שאני רוצה להגיד, עם כל המצב שהמדינה שלנו נמצאת בו, אני רוצה להאיר זרקור. נמצאת כאן היום אישה יקרה בשם וואטפה, מעמותת אמהות לחיים. אני רוצה לומר לך, כאימא לאימא, שאני רואה אותך ואני רואה את הכאב שלך. ואני מאחלת לנו שכחברה לא נדע אוצר. אני מאחלת לנו שאולי יהיה לנו סיכוי כפיים לאישה הזאת. זה היה בטח לא פשוט להגיע לכאן היום. אומרים כל הזמן, החברה הערבית, החברה הערבית, אבל החברה הערבית היא לא פלנטה אחרת, היא החברה שלנו, היא במדינה שלנו, זה אנחנו. זהו, תודה רבה לכם, ערב מקסים שיהיה.